אז מה לשים לכם בסנדוויץ'? זו השאלה שאתם שואלים את הילד בכל בוקר ויודעים שהתשובה שתגיע היא עם שוקולד. אז מה הפתרון? לא לשאול אותו ולמרוח לו בקריך טופו? בטח, תמרחו לילד טופו, תראו איך תוך שנתיים גג הוא מגיע למכבי תל אביב אחרי שהוא פותח כל בוקר את הקריך ומתאמן איתו בזריקות לסל, לפח. בוקר טוב, נאוה רוזנפלד, דיאטנית קלינית מאתר דיאטנט. בוקר טוב. שיהיה לך בהצלחה אם תצליחי לגרום לילדים שלנו לא לאכול סנדוויץ' עם שוקולד. קודם כל, בתוך עמי אני חיה. יש לי שלושה ילדים, יש לי בת 15, בן 12 ובת 9. ומה מרחת להם הבוקר? אז זהו, קודם כל, זה אבא שלהם עושה. אני למעלה מסדרת והוא במטבח. בטח, זה אמא הדיאטנית למעלה, בואו מהר, אני מרח לכם שוקולד. אבל בואי אני אגיד לך דבר אחד. קודם כל, ברמה העקרונית, אנחנו כהורים, האחריות שלנו זה המזונות והתפריט שאנחנו מציעים לילדים. זאת אומרת, אנחנו מחליטים מה יהיה המבחר שיעמוד בפניהם, והם מחליטים כמה הם יאכלו ואם בכלל, אוקיי? ולכן, מה שאני מציעה זה לתת להם מספר אפשרויות שאנחנו בוחרים בהם, שמאוד חשוב שהם יכללו חלבון, שאני תכף אתן דוגמאות לחלבון, כי חלבון, חלבונים בונים, בונים את את התאים, את הרקמות, את עברי הגוף, במיוחד, יש להם חשיבות גדולה במיוחד בתקופת גדילה והתפתחות, ולתלמידים ובכלל לילדים ולנוער. ולכן, במשפחת החלבונים, בקבוצה הזו, אנחנו יכולים למצוא את הגבינות, שבעצם גבינה בקריך זה לא אפשרות אחת, זה 20 אפשרויות. כי זה קוטג' ולבנה וצהובה ומותכת וכזו ואחרת, זה המון אפשרויות שונות. טונה, פסטרמה, חומוס הוא ממרח די שומני היום, זאת אומרת, מתועס, אז פחות הייתי מחשיבה אותו כחלבון, אבל ברמה העקרונית זה גם אופציה של חלבון. ביצה, שגם ביצה, זו חביתה, סלט ביצים, ביצה קשה. אז מה שאני מציעה זה להראות לילדים את האפשרויות של חלבונים, והם יבחרו מה מבין החלבונים. כדי, שוב, כמו שאמרתי, אני יודעת שחצי שעה, שדקה בבוקר היא כמו חצי שעה אחר הצהריים, ואין לנו זמן פה להתחיל להתקשקש ולהתארגן יותר מדי במה ומו, ואני מציעה להתכונן מראש. ומה זה אומר? לשאול בערב מה רוצים? יותר מזה. יותר מזה. זה אומר להכין למקרר מערכת קריחים. והיות, כמו שאמרתי, יש לי שלושה ילדים, אבל יש לי גם אחיין שעלה לכיתה א' לפני שבוע, והוא מאוד עם מוטיבציה, והוא מקסים ביותר. אז אמרתי לו, שאלתי אם הוא מוכן לתת לי את מערכת הקריחים שהוא הכין, להראות לכם, לך ולצופים. הוא באמת הכין מערכת קריחים? כן, והנה אני יכולה לתת לכם דוגמה, את מערכת הקריחים של יאיר, שהוא עשה את זה, זה אותנטי לחלוטין. הוא עשה את זה עם אמא שלו, שקצת עזרה לו, אחותי ש... גם אפרת. וכמו שאנחנו רואים, ביום א' הוא בחר בטונה, שהוא צבע אותה בכחול כי היא בים, כך הוא הסביר לי. גבינה צהובה, חומוס, גבינה לבנה עם זיתים, פסטרמה, שימו לב לפסטרמה איזה ציור יצירתי. פסטרמה אפורה. משהו. הילד משהו. והיום שישי, כן. בכיתה א', מקסים. כן. יום שישי הוא יום מתוק, שהוא יכול להיות דבש, שוקולד, ריבה, באמת... יום צ'ופר. ונניח יש ילד שלא אוהב טונה ולא אוהב גבינות, אז מה נשארנו פה עם חומוס, פסטרמה ויום מתוק? זה גם בסדר? קודם כל, כמה שיותר מגוון, עדיף. עכשיו, מה שאנחנו אמורים לעשות זה להציע לילדים בערב לטעום אופציות שאנחנו רוצים להציע להם בבוקר. וכשאנחנו מציעים להם לטעום, אנחנו לא צריכים להתחיל לתת להם קף של סלט טונה. אלא פשוט ממש כזית, לתת להם לטעום טונה ממש מעט על פרוסת לחם, טוב טוב, לא טוב, ננסה בעוד חודשיים שלושה. אז לפעמים הם לא רוצים לטעום בכלל. נכון. אני פיתחתי שיטה, גם עם הבן שלי שהוא בן 3, אני לא שואלת אותו אם הוא רוצה לטעום, אני פשוט מתיישבת לידו עם איזשהו סנדוויץ' טונה. נכון. ומתענגת עליו, ומתענגת, והוא לאט לאט מתקרב, ובסוף, אם אני אכול ביס... נכון, אז יש טכניקות... חכי! אוקיי. לא, זה טעים לי מדי. טוב, בסדר, תקבל ביס. נכון. אז זו שיטה מצוינת דרך אגב, באמת, וטכניקות לקבלת מזון חדש בילדים, זה באמת אייטם בפני עצמו, ודרך אגב, באתר שלי יש גם סרטון שעוסק בנושא, של פחות משתי דקות, וגם איזשהו פוסט, איזה קטע שכתבתי. אז אפשר באמת להיכנס ולראות. אני רוצה להתייחס, מעבר לעניין של ילדים עד גיל 12, בגני ילדים ובבתי הספר, שאנחנו יכולים לדבר על ההיגיון שלהם, ולהסביר להם כמה חשוב לצרוך חלבונים שעוזר להם לגדול ולצמוח, כשאנחנו מדברים על גיל ההתבגרות,
ההיגיון וה... זה דבר והיפוכו. כן. ובואו לא נרחיב, כי אני גם חוזרת הביתה היום, וכמו שאמרתי... כן, זה בקיצור לא מעניין אותם בגיל ההתבגרות, שגבינה עצובה זה בריא. נכון. הם רוצים קרואסון שוקולד. יפה. אז או שהם מגיעים בכלל בלי כריך, כי מה, אני חנון, אני לא יודעת איך מה המילה המתאימה, או שהם קונים בקיוסק, או מה שיש פיצוצייה, או אני לא יודעת מה שיש בבית הספר. ו... מה שאני מציעה להם זה פשוט למתג את הכריך, כי מותגים זה מה שעובד. ואיך אנחנו ממתגים להם את הכריך? יש לנו חצי דקה, אתם מתגים. אנחנו אומרים, מה, כשאתם יושבים בבית קפה, איזה כריך מציעים לכם? לחם מלא, רוקט, בוקט, מוקט, מפצצים להם? תבואו עם כזה כריך לבית ספר, אתם מובילים חברתיים, ישר כל אחד רוצה ביס מכם, אוקיי? תבואו עם כזה סנדוויץ', שיחקתם אותה. וגם ירקות צריך להכניס בתוך כל הסיפור הזה. נכון, ירקות ופירות בכלל עדיף לשלב בקריך או לתת בצד, אף פעם לא בסקית, כי דינם, כמו שאמרת, לפח. נכון. הם מתכווצ'צ'ים ו... בקופסה. בקופסה. זה גם טוב לכדור הארץ, ידידותי לכדור. נכון, הכי חשוב. תודה רבה. בשמחה רבה.